חברת הכנסת ענבר בזק, יש עתיד, שלום. שלום. זו פעם ראשונה שלך כאן אצלנו בתוכנית, אז מרגש. נרצה להכיר אותך. מי זו ענבר בזק? מרגש, מאיפה להתחיל? אז אני ענבר, בת 47, מהיישוב יובלים במשגב, אימא לשלושה, בת זוג של זיו. בכל החיים שלי אני גרה בגליל, אני ילידת קיבוץ דן, שזה... אנחנו תמיד... אנחנו שכנים. מאיפה אתה? קריית שמונה. וואלה, הנה, זה יום אני מדברת בנאום, בנאום פתיחה, אני הולכת לדבר על השכנות עם קריית שמונה, נהדר. למדת בדנציגר? נכון. אז כן, אז גדלתי באצבע הגליל. מי שלא מכיר, אנחנו תמיד מספרים שאנחנו בקצה הציפורן של אצבע הגליל, כי ממש קיבוץ דן זה הקצה של הקצה. כל החיים שלי גדלתי בגליל, מאוד אוהבת את האזור הזה, מאוד אוהבת את החיים שם. יש הרבה מאוד אתגרים. חלק מהאתגרים זה אתגרים שאני מתכננת להתעסק בהם פה בכנסת. אני חושבת שהרבה מאוד שנים היה חסר ייצוג לצפון בכלל ולגליל בפרט בכנסת. מה עשית בתפקידך הקודם? אז אני, יש לי תואר שני במנהל עסקים עם התמחות בשיווק. אני עוסקת משנת 2000, זה בעצם יוצא 21 שנה, בתחום של שיווק, פיתוח עסקי ושיווקי. הייתי שכירה במשך כמה שנים בכל מיני חברות גדולות, כמנהלת שיווק, עבדתי בטבע נאות שנמצא שם בגליל העליון, בחברת טבעול, בחברת נובה, ולפני 12 שנה פתחתי עסק עצמאי. בעצם חלק מהשיקולים היה שנולדה בת השנייה שלי, ורציתי להמשיך במקצוע ומצד שני שיהיה שעות עבודה קצת יותר נורמליות, ובעצם מ-2008, מאז שרז נולדה, אני יועצת לעסקים, מלווה עסקים, חברות וארגונים. התחלתי יותר בליווי בתחום של שיווק, מיתוג, דיגיטל. ומה מביא אותך לפוליטיקה? מה מביא אותך להצטרף ליש עתיד? אז האמת היא, זה מתקשר למה שאני מספרת, שאני מ-2008 עצמאית. בעצם את הילד השלישי שלי, את הקטן, ילדתי כעצמאית, אחרי שני ילדים שילדתי כשכירה. ופתאום גיליתי תקופה מסוימת אחרי שילדתי והחלטתי לפני הלידה שאני הולכת לעבוד קשה, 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 כדי שבחופשת לידה אני אוכל לנוח, ועבדתי קשה, קשה, ונחתי, ופתאום קיבלתי יום אחד, איזה חצי שנה אחרי הלידה, מכתב מביטוח לאומי, שאני צריכה להחזיר להם 12,000 שקל מדמי הלידה. ובהתחלה ברוב תמימותי חשבתי שזו טעות, והתקשרתי לרואת החשבון שלי, ואז היא הסבירה לי שזו לא טעות, ויש עיוות, היה אז לקונה בחוק, באופן שבו חישבו דמי לידה לעצמאיות, היו מסתכלים על שנה קלנדרית, בלי להתייחס לזה שבעצם ברגע שילדת ואת בבית ואת לא עובדת, אז את לא עובדת שנה מלאה. בקיצור, זה התחיל מזה שהעליתי קמפיין לרשתות חברתיות, לפייסבוק, וקראתי לנשים להתגייס לתקן את העיוות הזה. וישבתי, אני ממש זוכרת את זה, ישבתי בלילה, עניתי לכל 400 התגובות של אנשים, אחת מהן הייתה לי לפיד. והתחלתי להתכתב איתה באיזה 2 בלילה, כתבתי לה שאני מאוד אשמח שהיא תתגייס לנושא ותכתוב מאמר, היא הזמין אותי להיפגש איתה, גיסה עזרה לי להתחבר לחברת הכנסת לשעבר עליזה לביא מיש עתיד, שתקנה את החוק, ובעצם היא זאת שגייסה אותי ליש עתיד, היא אמרה לה אנחנו מחפשים נשים עם אג'נדה שאכפת להם, כל האג'נדה הזאת גם של עצמי מאוד מתחברת לכל ה... אג'נדה גם של לפיד וגם של המפלגה, של מעמד הביניים. ובשנה שבה עצמאים, אפשר לומר, נפגעו הכי הרבה בקורונה, אז זה משהו שמביא אותך ומחבר אותך לנקודה הזו. וזה אחד מהדברים, אני מניח, שתרצי לקדם כחברת בהחלט, כנסת. בהחלט, בהחלט. גם שעות, דיברת על בשנת 2008, על שעות נוחות להיות עם הילדים. כחלק שפה בכנסת, מהעבודה. פה בכנסת, אגב, זה אחד המקומות הכי גרועים לא לאימהות שיכולתי לדמיין. מזל שילדים קצת גדלו. מאז שאת כאן, הרבה כן. לילות לבנים גם. זה לא רק לילות לבנים, בגלל שאני גרה במשגב, וזה בין 3-4 שעות עלוי מתי אני יוצאת, אני בעצם לא חוזרת הביתה. מאז שאני כאן, אני כל שבוע שהיתי פה בין 4-5 ימים, יותר ממה שחשבתי. מה אומרים בבית? אני לא בבית. מה אומרים שם? הילדים? הילדים... בוא נגיד, תלוי את מי שואלים, הבן הגדול שלי די מבסוט שאני לא יושבת לו על הראש. הקטנים עוד קצת, לקטנים זה קצת יותר קשה, נצטרך תקופת הסתגלות. היום הכי קטן בן 11, יש לי בת 13 ובן 16, אז הגדול מבסוט מזה להלאה, הקטנים פחות. אני חושבת שזה גם מתאזן, אני מתארת לעצמי שזה לא ימשיך ככה. אבל בהחלט הכנסת הוא מקום מאוד בעייתי לאימהות עובדות. אנחנו יושבות על זה בלילות... בלילות הלבנים, אני יושבת פה עם חברות כנסת שיש להם ילדים בני חצי שנה ושנה, יש פה עובדות שנשארות איתנו שעדיין מניקות, ואני
מסתכלת עליהם ואומרת להם, אני לא מבינה איך אתם עושות את זה. אני לא הייתי מסוגלת, אני חיכיתי שהילדים יגדלו קצת. אז זה משהו שתרצה לקדם כאן ביוזמות חקיקה שלך? מה את רוצה לעשות כאן בכנסת? אז זהו, אז התחלנו מהצפון, שזה אמרתי, הבית שלי והמקום ממנו אני באה, אז ברור שאחד הדברים, אני הולכת להצטרף לשדולה ביחד עם יעל רון, דיברתי איתה כבר מקיבוץ עברון, אנחנו הולכות להקים את שדולת הגליל, ולהתעסק בכל הדברים, כל מה שכואב לגליל, שזה החל מתשתיות ותחבורה ותעסוקה ובריאות, יש המון המון פערים בין הגליל לשאר הארץ, אז זה נושא ראשון. עצמאים, שוב, כי זה איזה משהו, שוב, איזושהי אג'נדה שאני כבר הולכת איתה שש שנים, ואני מאוד מאוד מכירה את החומר לעומק של הפערים בזכויות הסוציאליות של עצמאים מול שכירים. קידום נשים ואג'נדה נשית, ברור, זה נראה לי, אני לא חושבת שיש פה חברת כנסת. והתחלת כבר לעשות משהו, את יודעת, יש עתיד, הייתה באיזה מדבר אופוזיציוני בשנים האחרונות, והנה עכשיו אתם חלק מהממשלה, זה אומר שהצעות חוק שלך אמורות לבוא יותר בקלות. במהירות, בקלות, זה משהו שכבר את מתחילה לעבוד? אז יש לי במחשב רשימה של 17 הצעות חוק שאני רוצה לקדם. קודם כל, אני פה שלושה שבועות, אני לא מאמינה בלבוא ולראות הצעות חוק על השבוע הראשון, אני עוד בשלב למידה, גם היועצות הפרלמנטריות שנכנסו כולנו בשלב למידה, אמרתי חודש ראשון אני מקשיבה, אני קודם כל מקשיבה ולומדת. וגם הצעות החוק אני הולכת לאט לאט ולפי סדר ולפי סדר עדיפות, אני לא מאמינה בשיטה הזאת של לרוץ ומהר מהר הצעות חוק. שיתוף פעולה עם אופוזיציה? כן, אז כבר יש הצעת חוק שאני מעדיפה כרגע לא לדבר עליה, אבל משהו שכבר יושב לי על השולחן שאני רוצה להגיש אותה עם סמוטריץ', שהבנתי שזה משהו, כן, משהו שהוא, אני פשוט מעדיפה עוד לא לחשוף, כי זה עוד בתהליכים מאוד ראשונים, אבל זה גם משהו שקשור לתחום שאני, עוד נושא שאני רוצה לעסוק בו בכנסת, שזה כל נושא המרחב הכפרי, הצעת חוק שהבנתי שהוא כבר קידם אותה בכנסת הקודמת, ואמרתי, וואלה, זה באמת נכון להתחבר אליו, אז גם בתחום הזה. הזכרת שאת חברת כנסת שלושה שבועות, כן. די טריה, אפשר לומר במונחים של קדנציה של כנסת. טריה מאוד, כן. ירוקה לגמרי. כחלק, מה שנקרא גם מכנים נורווגית, כן. במסגרת החוק הנורווגי, ואת יודעת, יש עתיד, זו מפלגה שדגלה הרבה מאוד ותקפה את הממשלה הקודמת על החוק הנורווגי, והנה אתם מרחיבים אותו מאוד מאוד, אפילו הייתה חשיבה ביש עתיד אולי לא להשתמש בזה, אבל אין מה לעשות, יש עתיד משתמשת, משתמשת הרבה. אז אני אגיד לך, שוב, זה קצת, יש פה קצת, אני מרגישה שזה לא פייר מצידי לסנגר על החוק הנורווגי, כי בלעדיו לא הייתי פה, אבל אני יכולה להגיד לך מה אני רואה מרגע שנכנסתי. אז קודם כל צריך להבין ששרים וסגני שרים לא יכולים, אסור להם מבחינת החוק להשתתף בוועדות. עיקר עבודת הכנסת נעשית בוועדות. יש היום, הממשלה הזאת מורכבת משמונה סיעות מאוד מאוד קטנות יחסית, והרבה שרים, השאלה אם זה היה נכון, הרבה שרים כן או לא, זאת שאלה בפני עצמה, יאיר לפיד שאף לממשלה קטנה יותר, לא הצליח במסגרת הסכמים הקואליציונים, פשרה שהוא היה חייב לעשות. בפועל, אם לא היו מפעילים את החוק הנורווגי, הכנסת הייתה משותקת. אנחנו היום בחברי הכנסת החדשים שנכנסו במסגרת החוק הנורווגי, אנחנו עושים את עיקר פעולות הוועדות. אני יכולה להגיד לך שאני שוב, מאז שנכנסתי לכנסת, ביליתי סדר גודל של, אני לא יכולה אפילו להעריך, אני יכולה לספר לך על יום אחד שישבתי 14 שעות ברצף בוועדה, ואחר כך מליאה. אי אפשר לצפות ששר, תדמיין שר ביטחון, שרת חינוך, שרת תחבורה, יושבים 14 שעות בוועדות, אחר כך יושבים במליאה עד 7 בבוקר, וקמים וממשיכים לנהל משרד. זאת אומרת, נכון היום החוק הנורווגי הוא אילוץ המציאות. שוב, אם היה פחות מפלגות בקואליציה, היה מפלגות יותר גדולות, פחות מפלגות, פחות שרים, היו נשארים יותר, נוצרה הסיטואציה היום בכל המפלגות אגב. ימינה עם שישה מנדטים, ארבעה שרים, יש להם שני חברי כנסת שאמורים לחלוש על 14 ועדות, זה בלתי אפשרי. אז היום זה אילוץ שאנחנו, אני נהנית ממנו באיזשהו מקום. את נהנית ממנו, כן, כמובן. אפשר שוב לחלוק על הענה, אם זה ענה לשבת 14 שעות בוועדה. הזכרת את הכנסת שאמרת שהיא תהיה משותקת אם לא יהיו כאן חברי כנסת, אבל הכנסת הזו היא סוג של משותקת, כי ועדות הכנסת עדיין לא התחילו לפעול, רק מספר ועדות, אמנם כן אישרו את הקמתן, אבל לא כל הוועדות פועלות, מחלוקות בין אופוזיציה לקואליציה, את אומרת שאת כן מתחילה לשתף פעולה עם אופוזיציה, יש לך הרבה שעות עם אופוזיציה,
יש קשר? להגיד להם, יאללה, בואו נתחיל לעבוד, עזבו, אנחנו הקטנים, אנחנו לא הממשלה, אנחנו כן. פה בכנסת, בואו נתחיל להריץ את זה? אז תראה, קודם כל, אני בוועדת חוקה שפעילה מההתחלה, הוועדה מאוד מאוד פעילה. אני הבנתי כן שיש הרבה מחלוקות, דרך אגב, משיחה שהייתה לי עם יו"ר הסיעה שלנו, בועז טופורובסקי, שהוא גם חבר בוועדה המסדרת, הבנתי ממנו שנעשו הרבה מאוד ניסיונות להגיע לפשרה, והציעו הרבה מאוד הצעות, וכל פעם האופוזיציה עדפה אותם. אני חושבת שכרגע האופוזיציה באיזשהו תהליך של הכחשה, אתה יודע שתהליכי האבל הם עדיין בהכחשה, הם עדיין לא מבינים שהם איבדו שלטון והם נאבקים, ואני מבינה אותם, ואני מוכנה גם לסבור בו שנקרא את הלילות הלבנים ואת המצב הזה, כי הם אופוזיציה וזה זכותם. אני חושבת שלאורך זמן זה לא נכון, לא להם, לא למדינת ישראל, צריך להתחיל לעבוד. הם צריכים להשלים שזאת הממשלה, לתת גם הזדמנות. חברת הכנסת בזק, הם אומרים, תראו, אנחנו, הליכוד, ניקח אותם לדוגמה, המפלגה הכי גדולה, בפער מאוד גדול מכם יש עתיד, 30 חברי כנסת, 30 מנדטים כאן בכנסת, והייצוג המספרי בוועדות הוא פשוט לא הגיוני. ניקח את הרשימה המשותפת, שני חברי כנסת מייצגים בכספים, מול שניים של הליכוד גם. יש פה איזה פער לא הגיוני, מקבלים שלוש ועדות ולא יותר. בסופו של דבר, הם צודקים, יש מן האמת, כי כשיש עתיד היו באופוזיציה, בממשלה הקודמת, גם התלוננו על כך שהקואליציה לא נותנת להם את החלק המגיע להם. אז קודם כל, זה תפקידה של אופוזיציה להתלונן, וזה תפקידה של קואליציה לעשות. השאלה אם לא בצדק הם מתלוננים. אז אני רוצה להגיד לך משהו, גם כשבאים ואומרים להם, יש לכם שני נציגים בוועדה, זה התחלה של מסע ומתן, זה לא סטריקט, יש פה מסע ומתן. יש פה מסע ומתן, ושוב, אני חוזרת ואומרת, אני לא בוועדה המסדרת, אבל משיחות שהיו לי גם עם עידית סלמן, גם עם בועז טופורובסקי, שיושבי ראש הוועדה המסדרת, הבנתי שנעשו ניסיונות לפשר ולהגיע לאיזשהו הסכמות. כרגע הם מחרימים. כרגע הם מחרימים את הוועדות. היום ישבתי בבוקר בוועדת חוקה, בדיון סופר חשוב על נושא של עובדים זרים. ישבו חברי אופוזיציה, סירבו להצביע. אז אני אומרת, אוקיי, יש אי הסכמות, צריך לדבר. אני מסכימה עם הטענה שצריך לתת ייצוג גדול יותר בוועדות, אז בואו נדבר. לבוא ולהחרים ולהגיד, אנחנו לא מגיעים לדיונים, אנחנו מגיעים ולא מצביעים. אז יוצא לך להגיד את זה לחברי הכנסת? אי אפשר לייצר דיאלוג כזה. שזה לא עכשיו במצלמה, לאופוזיציה, כן? תשמע, אני לא... בפרסה, בלילות הלבנים הארוכים? לא, האמת היא שבפרסה, אני הכי נהנית מהשעות האלה בפרסה. בפרסה אנחנו מצליחים להגיע לדיונים שהם יותר דיוני עומק. היו לי כמה שיחות מרתקות, גם עם חברי כנסת מיהדות התורה וגם עם חברי כנסת מהציונות הדתית, דווקא על דת ומדינה ועל התפיסות, על פערים בתפיסות שלי, איך שאני רואה יהדות ואיך הם רואים. זה השיחות שיותר מעניינות אותי. אני פחות מדברת איתם על פוליטיקה, כי אני מאמינה שכמו שאני היום כפופה לאיזושהי משמעת קואליציונית, הם כפופים למשמעת אופוזיציונית. אני לא חושבת שמספר 5 בציונות הדתית יקבל החלטות כמו שאני לא אקבל החלטות, אז אני מנצלת את הזמן ליותר היכרות אישית. וכשאת שומעת חברי כנסת, קצת יותר ותיקים ממך, נאמר זאת כך, מדברים על הנורווגים, אני מניח ששמעת את האמירות האלה שלא יודעים שאתם חברי כנסת ואני מגיעים חברי כנסת, זה מעליב, זה פוגע? האמת היא שיצא לי כבר לנאום, למרות שיום נאום הפתיחה שלי, יצא לי לנאום שבוע אחרי שנכנסתי לכנסת בספונטניות, ביקשו שנעביר זמן, ופשוט עליתי לנאום, וישר אמסלם צעק לי מהיציע, נורווגית, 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 והתגובה האוטומטית שלי הייתה, אבל אני בכלל חצי רומניה וחצי ליטאית, כאילו, אני מתייחס לזה בהומור, אז או שאני אומרת להם, תשמעו, אני ממוצא רומני, אני לא נורווגית, או שאני אומרת להם, תשמעו, אפשר להתבלבל בגלל הצבעים. אני לא מתרגשת מזה, אני חושבת שצריך להבין שוואנס נכנסתי להיות חברת כנסת, אין שום הבדל ביני לבין חבר כנסת אחר, אנחנו לא פחותי כבוד או פחותי מעמד בגלל שנכנסנו בצורה כזאת אחרת. כמובן, אז הזכרת שהיום נואמת את הנאום הבכורה שלך כחברת כנסת. תני לנו הצצה על מה את הולכת לשים את הזרקור. אז אני הולכת לדבר על הרושם שקיבלתי, אפרופו דיברת על הפרסה, אז אני הולכת לקבל על הרושם הראשוני שקיבלתי. אתה יודע, יש משפט שאומר, אורח לרגע רואה כל פגע. אז אני היום בתור אורחת לרגע, שאני מאוד מופתעת מהפער בין מה שמשדרים לציבור ומה שאנשים רואים במליאה ובוועדות והמלחמות, לבין מה שקורה בפרסה, שבפרסה יש רגעים קסומים של באמת דיאלוג. ועל זה אני הולכת לדבר, על זה אני הולכת לדבר, שלמה בעצם אנחנו לא מציגים לציבור את החיים האמיתיים, את מה שקורה בינינו, באותם רגעים שאין מצלמות, ואיך שנדלקות המצלמות, כולנו מתחילים לשחק את המשחק הפוליטי,
זה הולך להיות עיקר הנאום שלי. אני אגלה לך טיפ, כמי שנמצא כאן הרבה שנים, הרבה חוקים עוברים ביחד, קואליציה ואופוזיציה, אולי עכשיו לא כי אין הסכמות, אבל זה יקרה, אבל ברגע שהמצלמות, כמו שהזכרת, והפרוז'קטור ידלק, ירדים, ברור, אז, אני רואה את זה כבר עכשיו. המאבקים מתחילים. ואני אומרת, הקטע שבעיניי הכי מעניין אותי, זה באמת אותם שיחות עם האנשים שאידיאולוגית הם הכי רחוקים, אני מבחינתי לשבת ולדבר עם סמוטריץ' או לדבר עם חברי כנסת אחרים בציונות הדתית, זה פוקח עיניים. כי לפני שהגעתי אני חשבתי, וואלה, אין מצב שאני אגיע אתם להסכמות, ופתאום רואים שב-80% מהדברים אנחנו מסכימים על הדברים, נשארת 20% שאליהם צריך... אולי בסוף את תשכנעי אותו מצטרף לממשלה. חברת הכנסת ענבר בזק, יש עתיד, נאחל לך בהצלחה, תודה. תודה, תודה רבה. תודה על ההזדמנות לרעיון הזה.